ברגע האמת, חצי גמר נגד האלופות, בא בנזמה, שם שני שערים, ומביא את, את, את ריאל בגמר רגליו לגמר. לא רונלדו, בנזמה. נכון, ועכשיו דיברת על רונלדו, רונלדו בשני המשחקים, אני לא זוכר מתי רונלדו לא הפקיע. אוקיי, אבל מה, מה זידן מבין שבנזמה נותן לו? בנזונה, בנזמה, מפנה שטחים, כל הזמה נותן לו. בנזונה, בנזמה, מפנה שטחים, כל הזמה.